כאן היום כדי לומר בצורה ברורה לקרן הקיימת, הסירו את ידיכם מאדמות אל עראקיב. היום אנשים לא יכולים לבנות חזרה את הבתים שלהם על שטחי הכפר, כי מה שיש היום בכל שטחי הכפר זה את הטרסות הגדולות של הקק"ל, סכר ענק שהם בנו, ומשטרה ששומרת שאנשים לא ייכנסו לשם. וחשבנו שהגיעה העת לבוא להפגין מול אלה שהם אחראים על הטרנספר של האנשים האלה מהכפר שלהם. יא קק"ל אטלא ברא! יא קק"ל אטלא ברא! ארד אל-עראקיב חורא! ארד אל-עראקיב חורא! הקק"ל לכאורה רק נוטעת שם עצים. העניין הוא שבמקום הכפר יש לאנשים תביעות בעלות. מתקיימים דיונים משפטיים כעת בבית המשפט המחוזי בבאר שבע. והקק"ל פשוט לא יכולה להתאפק ולחכות את מידת הזמן הדרושה כדי להגיע להכרעה בבית המשפט, ואז על פי פסק הדין לעשות את מה שהיא רוצה לעשות. לפני שבוע השופטת נצר הורתה, אמנם היא ביטלה צו עיכוב ואפשרה להם לעבוד, אבל היא אמרה להם ראוי שלא תהפכו את המצב למצב בלתי הפיך. זאת אומרת שבדיוק לא תעשו את העבודות האלה. והם ממרים את ההמלצה, וממרים את פי השופטת, ועושים שם כבתוך שלהם. חוץ מההפגנה הזאת, איך אתם מפעילים לחץ על קק"ל? אנחנו, יש לנו קבוצה של ארגונים אמיתיים בארצות הברית, שמפעילה לחץ בארצות הברית. יש שם שורה של ארגונים שתומכת בתביעה הזאת, לרדת מאדמות אל עראקיב ולהשאיר אותם. וזה אגב לא רק אדמות אל עראקיב, אנחנו מדברים עכשיו על מהלך רחב של הקק"ל, לירור חלקים נרחבים בנגב, שיביאו לארץ של כפרים. בגלל שהארגון הזה מקבל הרבה תרומות מארצות הברית ומקומות אחרים, אני כתבתי פה כמה סיסמאות באנגלית, יש חברינו בארצות הברית שמאמינים בצדק ושוויון במדינת ישראל, שמאמינים שגם לבדואים וגם ליהודים ולכולם יש את אותם זכויות. לאנשים האלה אנחנו רוצים גם לדבר, כדי שפעם הבאה שהם והקרן הקיימת בישראל באה לשם ונגייס את כסף בשביל לשתול עצים ולטפח את הסביבה, אנשים ישאלו איפה האנשים שהעצים בהם להחליף? איפה האנשים שהעצים האלה מוצאים? Money for houses and education, not for racist forestation. 5, 6, 7, 8, אנחנו הצענו שיהיה מסע ומתן בין נציגי הציבור עם השלטונות, עם ועדות מומחים, כדי למצוא פתרון למה שהם קוראים בעיה או לבעיה שהם גורמים. כי אין בעיה באל-עראקיב. אנחנו לא רואים שאנשים חיים על האדמה שלהם כבעיה. הם אומרים שזה בעיה. ויוצרים בעיה על ידי כך שמביאים אנשים לבית משפט. עכשיו אנחנו ניקח את השתיל אחד שמסמל את העצים שהקרן הקיימת נוטעת אדמות אל עראקיב ומשתמשת בהם בתור חיילים. תנו לנו לשים את השתיל ויוציא. איפה היה סם? בוא אליי. אמרתי לך פעם אחת מספיק. אמרתי לך פעם אחת מספיק. אתם רוצים להשתמש בכוח, במידה ולא תעברו נאלץ להשתמש בכוח. אתם מבקשים, מתבקשים לעבור אחורה. אתם מתבקשים לעבור אחורה. היו פה חברי כנסת, אנחנו שמחים שבאו חברי כנסת, אבל זה כמובן חברי כנסת משמאל המפה. חברי כנסת של מרץ לא ראו לנכון לבוא, ולא חברי כנסת של העבודה בוודאי. ב-16 וב-17 המשטרה השתמשה בגז מדמיע וגז פלפל, או אני באמת לא בקיאה בזה, וגם מה שהם קוראים כדורי צבע בצורה אלימה. אנחנו התבקשנו על ידי המשטרה לעצור את הרכב, עצרנו, ועם זאת ירו לנו בחלון, ירו באנשים, ירו בבני נוער, ירו בילדים שנסו על נפשם ונמלטו, ירו להם בגב. רוב הפגיעות הם בגב. אנחנו נעצרנו 9 אנשים. המשטרה פשוט רצתה להרחיק אותנו כפעילים, רצתה להרחיק אנשים מהכפר כדי שאנשים לא ימשיכו לבוא לשם. ויכול להיות שזה מרתיע פעילים, יכול להיות שזה מרתיע פעילים, אין לי מושג. בכל אופן אנחנו ממשיכים וחוזרים לשם מדי יום. מה יש לך לומר לציבור הישראלי שלא מעורב במאבק?
יש לי לומר הציבור הישראלי. טוב, הציבור הישראלי בעצם אדיש לכל דבר, אז זה לא מפתיע שדווקא במאבק הזה הוא לא מעורב. הוא לא מעורב בכל כך הרבה דברים חשובים שקורים בארץ הזאת. הוא לא מעורב בהפסקת הכיבוש, הוא לא מעורב בעליית מחירים, הוא לא מעורב בזה שיש פה הרבה אנשים עניים בארץ. אז אני לא מתפלאה שהם לא שותפים למאבק באל-עראקיב.